אנחנו מקבלים בברכה את כבוד שר החינוך יואב קיש היקר, ברוך הבא. וכמובן את ראש המועצה היקר שלנו תמיר עידן. אנחנו פותחים בזמר ראם אדמוני מלהקת הנוער של שדות נגב בשיר עומד בשער. שמעתי שאתה חוזר את כל הדרך, ראיתי מלאכים אורחים שולחן לבן המלך גם, ראיתי סולם גרגורים יורדים ועולים, שמעתי רוחות שמלטפות את העלים, ראיתי אותך זה לא חזיון תעתועים. שמעתי שהים הכריז על יום שמח, ראיתי את הכוכבים והירח מרקדים, גם הם יודעים בחזרה להתגלגל. שמעתי שהשמש היא בעצם צל, ראיתי מגדל מזדעזע ונופל. שנים אנחנו השתגענו, אין לנו יותר פנים, רק הולכים ומתקלים כל הזמן. אז כן תבוא, לא נשארו כלים כדי שנוכל אותם לשבור, אנחנו לא צלול מי השיכור שתמיד נופל עבר מן הסתם. אז תבוא, כן תבוא. שמעתי שאתה ממש עומד בשער, ושכל תמים יוכל לגור ביער, ושמעתי שגם הלב הזה יותר לא ימות, דמיון יחתום הסכם שלום עם מציאות, כל הצלילים יהיו לשיר אחד פשוט. תבוא, אנחנו מחכים לך יותר מדי שנים, אנחנו השתגענו, אין לנו יותר פנים, רק הולכים ומתקלים כל הזמן. אז תבוא, כן תבוא, לא נשארו כלים כדי שנוכל אותם לשבור, אנחנו לא יודעים איפה צלול מי השיכור שתמיד נופל עבר מן הסתם. אז תבוא, כן תבוא. נשארו כלים כדי שנוכל אותם לשבור, אנחנו לא יודעים איפה צלול מי השיכור שתמיד נופל עבר מן הסתם. אז תבוא, כן תבוא.
תודה רבה לך ראם מדמוני. קהל יקר, ברוכים הבאים לחידון התנ"ך. כמו שאנחנו קוראים אצל חכמינו, מי שיחכים ידרים, ואנחנו בדרום, ויש פה פרסים שבשום מועצה אזורית לא נותנים כמוהם, משום שתמיר עידן מחשיב מאוד את הנחלת התורה. יואב, שר הצבא של דוד המלך, עמד בפני בעיה צבאית. בעבר הירדן המזרחי הייתה לו המלחמה פנים ואחור כשהוא מול רבת עמון, העיר של האויב, העיר המבוצרת של האויב. הוא היה צריך לחצות את הצבא כי היו לו מצד אחד ארם, מצד שני עמון. חילק יואב את הצבא בינו לבין אבישי בן צרויה אחיו, ואמר לו, אם אני אהיה בצרה אתה תעזור לי, ואם אתה תהיה בצרה והלכתי לעזור לך. חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוהינו. ככה אצל יואב שר הצבא, ככה היום אצל יואב שר החינוך, שהוא אומר בפירוש את הסיסמה הזאת, חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד ערי אלוהינו. זה קטע של מחיאות כפיים. עכשיו, יש לנו ביטוי ספרא וסייפא, גם הספר וגם הסייף, זה שר החינוך שלנו שהוא גם טייס קרב בכיר. אבל אתם יודעים שהמלך הראשון שלנו הוא שאול בן קיש, ויש כפר קיש ליד התבור. אבל שם זה לא לכבוד קיש אביו של שאול המלך, אלא לכבוד הסבא של שר החינוך, שגם הוא היה ספרא וסייפא. הבריגדיר קיש היה קצין בכיר מאוד בצבא בעלות הברית, בצבא בריטניה, ונפל בקרבות מול הגרמנים בצפון אפריקה. ובכל זאת, אף על פי שהוא היה בצבא הבריטי, הוא היה ראש המחלקה המדינית של הסוכנות. באמת ציוני גדול, וזה נדיר שלסבא יש נכדים מוצלחים. כל זה פתיח קצר, ועכשיו ראש המועצה האהוב שלנו, תמיר עידן, המארח. כשהוא עומד על ידי, אני רואה שהוא באמת תמיר. עשו בכוונה גדולה, אומרים. ערב טוב לכולם. לפני שאני אקרא מהדברים שנכתבו פה, ונכתבו בהרבה מחשבה, אני רוצה להזכיר לכולנו שלפני פחות משנתיים, האזור הזה היה אזור שמי שהיה אומר עוד שנה וחצי, שנתיים, אתם תשבו פה, תקיימו חידון תנ"ך, נראה לי, שלום אמונה, גאווה גדולה, תודה רבה לכם. אני חושב שאנחנו קצת עוזים. זה נראה טריוויאלי שאנחנו יושבים פה היום, באולם לא ממוגן, ו3 קילומטר מפה, החיילים מחרפים את נפשם ונלחמים, והחטופים בתוך המנהרות, אז זה לא. זה כוח, עוז ורצון חזק של תושבים מאמינים, ציונים, שחברים טובים, שעושים יום יום שעה שעה כדי לחזור לשגרה, גם באמת מורכבות הגדולה שיש פה, וכל אירוע כזה הוא משמח בצד החינוכי שלו, אבל הוא גם מאוד מאוד מחזק בצד הציוני. אנחנו תושבי מדינת ישראל, תושבי חבל תקומה, תושבי עוטף עזה, עוטף של העוטף עכשיו, כבוד השר, יש עוטף של העוטף, עוטף של העוטף, עוטף של ההוא. ואף אחד פה לא חושב ללכת לשום מקום. לשום מקום. אנחנו פה כדי להישאר, כדי להמשיך לחיות, להצמיח, לפתח, ובעזרת השם יבואו גם ימים טובים במדינת ישראל. כבוד שר החינוך ידידי, ורעייתו היקרה שיש להם הולדת היום, מזל טוב. זה לא היה מתוכנן. מנהלת המחוז, מירי נבון, רעייתי היקרה אילנית, צוות השופטים, מוטי אדרי, מנהל מחלקת חינוך, רבנים, סגני אסי אלמסי, יוני ממו, מנהל המתנ"ס, בני נוער יקרים, אורחים נכבדים, משפחות יקרות לנו מאוד. אני רואה פה את שושן, תראי מי את שושן. שושן זה סבא של אמונה, נכון? תהיי גאה בו ואתה יכול להיות גאה בה מאוד. ברשותכם אבקש לפתוח בתפילה קצרה. כה אמר השם, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך נאום השם. ושבו מארץ אויב, ויש תקווה לאחריתך נאום השם, ושבו בנים לגבולם. אבינו שבשמיים, רחם נא על כל אחינו ואחיותינו השבויים,
שמור עליהם והחזרה מהרה לחיק משפחותיהם, בריאים ושלמים, חזק את רוחם ורוח בני משפחותיהם בשעות קשות הללו, אמן. אנו ניצבים כאן הערב באירוע חגיגי של חידון התנ"ך לנוער, בזמן שאיננו רגיל. כמעט שנתיים שאנו שורים במלחמה קשה, מלחמה שהביאה עימה כאב גדול, אובדן חיים של יקירים שנפלו, ואהובים שעדיין לא שבו הביתה. ליבנו עם כל משפחה או משפחה. המשפחות מחכות בכיליון עיניים לשוב יקיריהם. הכאב של המשפחות הוא גם הכאב שלנו. אנו מחבקים אותם מכל הלב, ולא נפסיק להתפלל ולקוות לשובם של כל החטופים בקרוב. לא ננוח ולא נשקוט, עד שישובו בנינו הביתה במהרה בריאים ושלמים. המלחמה הזו לצד האיומים מבחוץ גילתה לנו גם את העוצמות הטמונות בנו כחברה. בתוך רגעי המשבר הנוראים ראינו גילויים מדהימים של גבורה, של רעות, של ערבות הדדית. אותה סולידריות שהיא מקור חוסננו הלאומי. עם ישראל התייצב כאיש אחד. חיילינו האמיצים יצאו להגן על ארצנו במסירות נפש שאין כמותה. וגם ברגעים אלו הם נושאים בעוז ובנחישות את שליחותם להגן על העם והמדינה. ואנו מתפללים להצלחתם ולשלומם. אזרחים מכל רחבי הארץ התאחדו בתמיכה, בתרומות, בפתיחת הבתים שלהם ובסיוע לכל מי שאיבד הכל. רוח האחדות הזו, אחים ואחיות, היא סוד הכוח שלנו כעם, והיא המפתח להתגבר על כל אתגר קשה ככל שיהיה. אבל לצד האיומים הביטחוניים אנו מתמודדים גם עם אתגרים חברתיים ולאומיים מבית. עברנו תקופה של מחלוקות וקרעים, כואבים מאוד בתוך החברה הישראלית. לעתים נדמה שהשוני בדעות מפריד בינינו כמעט יותר מכל, אך דווקא בזמנים כאלה עלינו לזכור. אנו משפחה אחת, יש לנו גורל משותף וייעוד משותף. מה שמאחד וייחד אותנו גדול לאין שיעור במה שמפלג אותנו. אין לנו את הפריבילגיה להרשות לעצמנו להילחם זה בזה. כי מול פני אויבינו אנו חייבים לעמוד יחד, ולמען עתיד ילדינו חייבים להישאר מלוכדים. חז"ל אמרו, אין ישראל נגאלים אלא כשהם אגודה אחת. אחדות ישראל היא תנאי לניצחון וגאולה. לכן עלינו להקשיב זה לזה בכבוד, לגשר על הפערים, לאהוב יותר, לחבק יותר, ולבנות כאן חברה טובה, צודקת וחזקה יותר. האירועים שחווינו הם בסדר גודל תנכי, ואתם בני הנוער חיים בתקופה מיוחדת, היסטורית, לאומית והרת גורל. יקיריי, בתוך כל הסערות הללו, רבים שואלים, מניין ניקח את כל הכוח והתקווה להמשיך? והתשובה שלי היא ברורה, מהשורשים שלנו, מהאמונה שלנו ומהערכים הנצחיים שטמונים בתנ"ך. אנו עם הספר, בספר הספרים, התנ"ך, היה ויהיה תמיד המצפן הערכי שלנו. במשך אלפי שנים, בכל תפוצה ובכל דור, שבו אבותינו ואימותינו מן התנ"ך נחמה ועידוד, הדרכה ותקווה, וגם היום מול אתגרי השעה, מפנים כולנו מבט אל מקורותינו. במעמד זה אני מבקש להגיד לך תודה, אדוני שר החינוך. זה לא פשוט להיות שר חינוך בכלל ובפרט בתקופה כזו. ומה שעשה המשרד שלך, ואנחנו רואים את זה בכל מקום, בתקופות באמת הקשות והמורכבות האלה, אין להם אח ורע בשום מקום. ובאף משרד אתה יכול להגיד את זה לחבריך. כי להיכנס לכל מקומות הפינוי, להקים גנים ומעונות יום ובתי ספר וחוגים, ובאמת נעשו פה דברים מדהימים בהובלה שלך, ואתה יכול להיות גאה בכך. באמת גאה בכך, ותודתנו נתונה לך, גם האישית וגם הציבורית. וזה דבר שעזר לנו באמת גם להחזיק וגם להמשיך הלאה. הערב אנו חוגגים את אהבתכם בני הנוער לתנ"ך. באמצעות לימוד התנ"ך אנו מתחברים לשורשנו ולמקורות שמהם צמח עם ישראל. ספר הספרים הוא הבסיס לזהותנו כאן בארץ ישראל. הוא מספר את הסיפור שלנו, סיפור של אמונה, של מאבק, של נפילה, אבל גם של תקומה. במיוחד אנו שמחים לארח כאן הערב את אמונה כהן, כלת חידון התנ"ך לשנת 2023, וכיום שופטת. אז תרחמי עליהם קצת, את יודעת. ואת באמת משמשת דמות מופת עבורנו, עבור הנוער, עבור עם ישראל כולו. אני מביט בכם המתמודדים וחושב איזה זכות ואיזה נחמה היא לראות דור צעיר שמקדיש את זמנו ללימוד התורה. בתוך המציאות המאתגרת אתם האור שיאיר לנו את הדרך.
ההתלהבות וההשקעה שלכם מחזקות את הקשר של כולנו למורשתנו ולעוצמת רוחנו. בעיניים שלכם אנחנו רואים את התקווה, את החוסן, את ההמשכיות של העם שלנו בארץ הזו. בדיוק כפי שמנהיגי ישראל בתנ"ך ידעו לעמוד באומץ, גם שהיו מעטים מול רבים, כך גם אתם מלמדים אותנו שהכוח האמיתי טמון ברוח, בערכים ובאמונה. אני רוצה להודות לכל מי שלקח חלק בהפקת הערב היקר והיפה והמושקע הזה, מנהל המתנ"ס שלנו יוני ממו, לסגניתו חביבה, למנהלת מחלקת ילדים ונוער עדי, ליוזמת ומנהלת האירוע לי כהן, תודה לשופטים. לאביחי שלי שלא נח לרגע, אביחי שלנו, כל הכבוד לך על הכל. הוא לא עוזב אותנו, אל תדאגו, יושב לנו כמו שצריך. וכמובן לאמונה כהן, קלת חידון התנ"ך לשנת 23, ולך יואב, המהנדס והשופט. תודה למועצת הנוער, ישראל גורן על ההפקה המקצועית והמסורה, ולבסוף תודה גדולה לכם, תושבי שדות נגב, למשפחות, לנוער, לוותיקי היישוב, לחברי המליאה. יהי רצון שנזכה כולנו להמשיך לשאוב כוח מהתנ"ך, להתחזק באמונה ואחדות, לבנות יחד עתיד טוב יותר לילדינו ולכל עם ישראל. תודה רבה ובהצלחה ובשורות טובות לנו וכל עם ישראל. זה היה ארוך, כבוד השר, המיקרופון שלך, בבקשה. היה ארוך, חכו לתור שלי עכשיו, מה זה? 20 דקות, כן. טוב. כבוד ראש המועצה, מועצת שדות נגב היקרה, ידידי תמיר עידן, עברנו תקופות מאוד מורכבות מאז המלחמה. אני זוכר 100 הימים הראשונים, אחרי זה לביקור אצל התושבים, חלקם באילת, חלקם בים המלח, מענים לכולם, אחרי זה את שלב החזרה, והמשך העשייה גם היום שלא פוסקת. האתגרים ממשיכים, אתם עושים ציונות במו ידיכם, וכמי שאחראי על חינוך במדינה, נשאר לי רק להגיד לכם תודה, להצדיע ולחזק אתכם. אז כל הכבוד לך על העשייה, ראש המועצה. מנהלת המחוז, גברת מירי נבון, משפחות, חברים יקרים, שופטים, את אמונה אני זוכר באמת היה מרגש מאוד ונתן תופעה מדהימה, יישר כוח גדול, ומתמודדים יקרים, וגם המנחה שלנו, אבשלום קור, איפה? שכל פעם אני נהנה להחכים מדבריך. אנחנו כאן בשדות נגב, כאן בנגב הכל התחיל. אברהם אבינו הגיע לארץ ישראל, ואני מצטט, שנה עיניך וראה מן המקום אשר אתה שם צפונה ונגבה וקדמה וימה, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה ולזרעך עד עולם. הנגב, זה המקום שאליו הגיע אברהם אבינו, חפר באר, נטע אשל, ובעצם המקום בו התחילה ההתיישבות העברית בארץ ישראל. ואת זה אנחנו רואים בתנ"ך. תנ"ך שהוא היסוד והשורש שלנו, שבעצם אפשר לומר שמדינת ישראל קמה על בסיס התרבות שמנחיל לנו התנ"ך. במדינת ישראל החזרנו את לימוד התנ"ך והחיינו את השפה העברית. תפקידה של המדינה זה לא רק לשמש מקלט בטוח וחיים נורמליים לכל יהודי באשר הוא, אלא להמשיך את הציונות המקורית המתבססת על לימוד ואהבת התנ"ך. יש בתנ"ך את המטען התרבותי והבסיס המשותף לכולנו. זה הכלי המלכד ביותר בהיסטוריה של עם ישראל לכל אורך הדורות וכל הגלויות. והחשיבות שלו נובעת מהעובדה שעם ישראל במשך הרבה דורות שהיה מחוץ למולדתו ראה בו את העוגן המרכזי של הזהות שלנו, המגדיר הלאומי שלנו, בעידן בו לא היה לאום, ובוודאי שלא הייתה מדינת לאום. התנ"ך היווה את העוגן האיתן והיציב שמלווה אותנו ומאחד אותנו, ובימים אלה במיוחד נחזק את המשותף והמאחד.
את ההתמדה בדרך לאחדות, בסבלנות וסובלנות. ולכם מתמודדים יקרים, כל אחד ואחת מכם זה סמל ומופת ללימוד והעמקה בתנ"ך. אני אישית רואה חשיבות רבה בחיזוק לימודי התנ"ך, בהיסטוריה היהודית ובלימוד של מנהיגי המופת שקמו לנו במשך הדורות. בתפקידי כשר החינוך במדינת ישראל חשוב לי לחזק את הזהות היהודית הישראלית בקרב תלמידי ישראל, בכל מוסדות הלימוד, בתוכניות הלימודים, בעצם כגורם מרכזי בחיזוק התודעה הלאומית. לחיזוק ההוויה הציונית ולהבנה עמוקה כי לימודים אלה הם חלק מנשמתה וזהותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. פעלתי לביסוס מדעי הרוח והחברה, לימודי השפה העברית, הספרות, התנ"ך וההיסטוריה. יצרנו מתווה לבחינות בגרות שיהווה למידה משמעותית והפנמה של כל הידע. שנת הלימודים תשפ"ו עומדת בנושא שנתי של שורשי עמי, עמי כעתיד, מורשת ויזמות, לכל שכבות הגיל. שורשי עמי יהווה חלק בלתי נפרד מהחיים הבית ספריים, תוכניות הלימודים והחינוך הבלתי פורמלי. הוא בעצם בא ומאזן בשני עקרונות יסוד. מצד אחד, גם על זה דיברת, שורשים תמיר, השורשים העמוקים של הזהות היהודית והציונית שהם הדגל המוסרי הכל כך חשוב שבזכותו אנחנו פה בארץ ישראל חלק משרשרת הדורות. ומצד שני, חיבור לעולם העתיד דרך רכישת המיומנות, ידע, מצוינות והשכלה בעולם הבינה מלאכותית שתוביל אותנו לעידן חדש. אנחנו פותחים את השנה עם תנועה של חיזוק משורשי התרבות והזהות שלנו והסתכלות קדימה יחד עם שילוב של כלים ומיומנויות. המטרה שלנו לגדל דור שמרגיש שייך לעצמו, לעמו ולמדינתו. דור שמכיר את שורשיו וצועד בביטחון אל עתידו. התנ"ך הוא יסוד הזהות היהודית ומעתה הוא הופך מרשות לחובה. יש מקומות שלא היינו צריכים לעשות את זה, לצערי יש מקומות שכן. לימודי התנ"ך הם חלק מלימודי הליבה. החיבור לשורשים ולסיפור הלאומי שלנו זה לא תוספת חינוכית או ספרותית, אלא יסוד שממנו מתחילה כל למידה משמעותית. וכך בכל מערכת החינוך. יחד עם מקצועות הליבה, מתמטיקה, מדעים ואנגלית, הגדרנו גם את התנ"ך, לימוד מחייב של זהות כחלק מתפיסת הלמידה במדינה, פה כבר כולם אחרי כיתה ו', אבל בכיתה ו' אנחנו נעשה מיצב ונבחן בתנ"ך את כל בתי הספר במדינת ישראל. אנחנו משנים כיוון. אי אפשר עוד להשאיר את הזהות היהודית כעניין של בחירה מקומית. האחריות שלנו היא לייסד שייכות, שורשים ומשמעות כחלק מתוכנית הלימודים הלאומית, ושורשים, זה השם שנבחר, זו התוכנית הלאומית לזהות יהודית וציונית. זו דרישה שעולה מהשטח, אנחנו שומעים את זה גם מהתלמידים שרוצים להבין את הסיפור הלאומי שלנו, מהמורים שמבקשים כלים ומההורים שרוצים יציבות וחיבור. ראינו לצערי ב7 לאוקטובר כמה זה נחוץ. 7 לאוקטובר לא היה רק זעזוע, הוא גם חשף לנו את מה שחסר. וזה שהילדים שלנו שגדלים פה בארץ הזו ידעו מאיפה הם באו. להחזיר לילדים שלנו את מה שראוי שיהיה מובן מאליו, זו המחויבות שלנו לתלמידים של היום ולעתידה של מדינת ישראל. גם היום במעמד זה כולנו זוכרים את אחינו ואחיותינו החטופים, החיים והחללים, אשר עודם מוחזקים בידי בני בליעל ברצועת עזה. כולנו מחויבים לעשות הכל למען החזרתם. מתקפת החמאס ב7 באוקטובר העמידה את מדינת ישראל בפני מציאות אסטרטגית חמורה מאין כמותה. היינו בבור כואב ובשפל שישראל מעולם לא ידע כמותו. המשימה לא הסתיימה. יש לנו הישגים רבים. הצלחנו להכניע את אויבינו בצפון, בין אם זה חיזבאללה, נסראללה, סוריה, ולאחרונה גם במבצע עמק אביב באיראן, הסרנו איום אסטרטגי על מדינת ישראל שאיים על עצם קיומנו. כל זה נעשה בזכות הנהגה מדינית עיקשת ונחושה, בזכות המפקדים האמיצים שלנו, לוחמים עזי נפש בכל זרועות הביטחון של מדינת ישראל. המשימה לא הסתיימה. אנחנו מחויבים להחזיר את החטופים, להכריע את חמאס ולוודא שברצועת עזה יהיה שקט ולא יאיים על ישראל יותר.
חמאס וארגוני הטרור האחרים חושבים שיוכלו לשבור את רוחנו, אך הם טועים טעות מרה. מול הטרור אנו עומדים עם רוח גדולה פי 10, רוח תנכית, רוח נבואית, רוח של עם ישראל. נישא תפילה לשובם בשלום של כל חיילינו, למימוש יהודם במערכה המורכבת להכרעת חמאס, למול כל אויבינו באשר הם ולהחזרת כל חטופינו. מתמודדים יקרים, בתהליך הלמידה לקראת החידון בחרתם להתחבר לזהות היהודית, למדתם, חזרתם ושיננתם. ההצלחה וההצטיינות הן שייכות לכל אחד ואחת מכן, וזאת רק לאור המסע שעשיתם. הרבה בהצלחה, ואיך אומרים, כולכם ניצחתם. תודה רבה. נבקש עכשיו למיקרופון את הרב רפאל חדד, רב היישוב שובה. זה שם טוב במיוחד לחודש אלול, חודש טוב. ערב טוב, ברשות ראש המועצה היקר שלנו תמיר, שפתח את הלב ואת הכיס לאירוע המכונן, המרומם והמיוחד הזה. לשר החינוך שהשיב את הלב לליבה, הכניס את העיקרים לבתי הספר, לחינוך האמיתי, לשורשים האמיתיים, כמו שאמר תמיר קודם לכן. הערב הזה מזכיר לי זיכרונות מלפני 25 שנה, בהם ישבתי ממש כאן על דוכן המתמודדים, אבל לא בשדות נגב, לא זכיתי לגור כאן, אלא בקריית ארבע. ואני זוכר את יואב שלוסברג היקר, עם שערות יותר שחורות. 3 פעמים התמודדתי, ואפילו לנו ויכוח פעם, לא. הוא אמר שפעם הראשונה היחידה שמישהו תיקן אותו בחידון. אבל אני רוצה להגיד שברגעים האלה מתמודדים מאוד מאוד לחוצים ומתים כבר שיסיימו לדבר ולהתחיל. אבל אני אגיד משהו אחד. הערב הזה הוא הוכחה גדולה לאמת התנ"כית. ודבר אלוהינו יקום לעולם. כשרואים שעם ישראל לומד, שוקד, אבל לא רק לומד. יש לנו פה אנשי מעשה שלוקחים את הכל ורותמים את כל המשאבים של התקציבים, של החשיבה, של הארגון של הערב המיוחד הזה, ורותמים את הכל לחבר אותנו, לחבר את הנוער, לחבר את כל תושבי שדות נגב ותושבי ארץ ישראל כולה לתנ"ך היקר שלנו. ופה זה הזדמנות, זה נציגות בשביל לקרוא לנו, אנחנו התושבים, לפתוח את הספר הזה 5 דקות ביום, להאיר את הלב, להתחבר לשורשים ולזכות לראות עין בעין איך הפסוקים שכתובים בכל הספרים מתקיימים אחד לאחד. אני רוצה להגיד תודה רבה לראש המועצה היקר שהשקיע בערב הזה, לראש המתנ"ס שלנו יוני, איפה הוא נעלם? יוני ממו, וללי כהן שלא ויתרה על אף לוז הזמנים הצפוף, ולעוד כל מי שאינני יודע שטרח ועמל על הערב הזה. ואחרונים חביבים פה למתמודדים היקרים שלנו, שאשריכם, שהקדוש ברוך הוא יהיה איתכם, שתזכו לענות תשובות נכונות ותזכו ללכת עם התנ"ך כל ימי חייכם, אמן ואמן. לפני שנים ספורות בחידון התנ"ך ביום העצמאות, כשהתבררו התוצאות והתברר שאמונה היא קלת התנ"ך העולמית, החלטתי לשיר במיקרופון משהו שאנחנו שרים לשבת, פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה. וזאת הקדמה לזה שביקשנו מאמונה כהן קלת התנ"ך העולמית לשנת תשפ"ג, זה לפני 2.5. שתגידי לנו משהו. השמיעי קול.
טוב, אז לא הכנתי ככה נאום, אני רואה כבר את הלחץ, אתם עוד רגע מתפקים מלחץ, אבל להגיד לכם שאני ממש מתרגשת להיות פה ולראות אתכם, ואני אגלה לכם שהסיבה האמיתית שאני באה לפה, זה לא כדי להיות שופטת, זה אומנם תחביב, אבל אני באה כדי לראות אתכם. כל פעם שאני מגיעה לחידון ואני רואה מתמודדים כאלה צעירים, אני רואה את האש בעיניים שלכם, את ההתלהבות שלכם על התנ"ך, זה כל פעם עושה לי מוטיבציה מחדש. אני חוזרת באותו ערב הביתה, פותחת תנ"ך בהתלהבות, אז באתי בשבילכם ותודה לכם על הזכות הזאת. רק להגיד שאנחנו נמצאים פה כבר 2 במלחמה, אבל מי שגר בעוטף, גם אני גרה פה, ואנחנו נמצאים הרבה יותר זמן במלחמה. אני לא זוכרת מאז שנולדתי אפילו תקופה אחת בלי איזה סבב, מבצע, או כל הזמן יש דברים. ובאמת, גם אני בלחץ, גם השופטת בלחץ. להגיד שאומנם אנחנו במלחמה, וזה נראה כלפי חוץ שהמלחמה שלנו היא טנקים ונשקים, אבל באמת לא צריך יותר מדי כדי לראות שהמלחמה האמיתית שקורית פה היום בעם ישראל היא מלחמת זהות. זה המלחמה של מי אנחנו, מה התפקיד שלנו, מלחמה על העם שלנו, על הארץ שלנו, על התורה שלנו. ומבחינתי לראות אתכם פה יושבים ולומדים, ואני יודעת זה רגע השיא, אבל קדם לזה חודשים ושנים שהחבר'ה המטורפים האלה ישבו והשקיעו ולמדו, לראות אתכם מבחינתי זה הניצחון האמיתי שלנו, של עם ישראל. אז תודה לכם ושיהיה בהצלחה. אני חושב שאילו היו שולחים את המילים של אמונה עם מנגינה לאירוויזיון, היינו לוקחים מקום ראשון. שאלה ראשונה לכם, עוד מעט נציג גם את השופטים, אבל שאלה ראשונה לכם, הקהל, אנחנו נצפה אל התצרף, מה שהעמים אחרים קוראים פאזל, אנחנו נראה כאן, נחשוף 2 משבצות, ובמהלך החידון כל פעם נחשוף עוד 2 משבצות, ונבקש מכם להניח מה אנחנו רואים פה. זה מקום שיש לו קשר לתנ"ך, אבל כרגע אנחנו רואים פיסות שמיים, אז אנחנו נתקדם מזה במהלך הערב כולו. השופטים שלנו מזמנים אירוע שעוד לא היה כמוהו. אני לא זוכר אירוע שישבו בו על הבמה כשופטים. 3 חתני תנ"ך עולמיים. הקרוב אליי, האליל המקומי, חתן התנ"ך העולמי לנוער תשס"ב, אביחי שלי. אביחי הוכיח את יכולתו גם בחידון העולמי, אף על פי שאין לו מאור עיניים כמו לאחרים, וגם אחר כך בשירות הצבאי שלו. אביחי, אנחנו חסידים שלך. את אמונה כהן הצגנו, אמונה קלת התנ"ך העולמי תשפ"ג, ובתווך מי שחיבר את השאלות והפיק את כל המעמד החגיגי והמורכב הזה, חתן התנ"ך העולמי לתשמ"ו, יואב שלוסברג. ועכשיו נציג את האנשים שלכבודם התכנסנו כאן. לפי סדר ישיבתם, לכל אחד נציין כמה קיבל בשלב המוקדם שבכתב. שורה קדמית מן הקהל אל מרכז הבמה, רננה עטיה, אולפנת אלומה, תושבת שרשרת, צברה בשלב המוקדם 33 נקודות. לצידה הודיה יקותיאלי, אולפנת אלומה, תושבת זמרת, כיתה ט' 34 נקודות. הודיה בשלב הזה היא אחת משני המובילים, אבל ההפרשים זעומים ויכולים להשתנות כמובן. אוריאל ביטון מישיבת בית יהודה בכפר מימון, תושב תושייה, כיתה י"ב 33 נקודות. לוי שקלר, כיתה ח', ישיבת בית יהודה, תושב שובה 32 נקודות. בקצה השורה הקדמית גלעד בר כוכבא, תושב תושייה 32 נקודות, בית יהודה כפר מימון. בשורה העליונה מן הקרובים לקהל אל מרכז הבימה, אליה חדד, ישיבת דרך חיים בשעלבים, תושב שובה, כיתה ט' 33 נקודות. לידו צורי גינסברג, צעיר המשתתפים, כיתה ז', תלמוד תורה שדות נגב, מסעד 32 נקודות.
תמיד נדמה לי שזה אמבולנס נכנס לאולם. מתניה צור אריה, ישיבת צביה, כרמי קטיף, כפר מימון, תושב תושייה, אחד משני המובילים, 34 נקודות. לידו דוד זייד, אחד משני הצעירים, תלמוד תורה שדות נגב, תושב תקומה, 32 נקודות. ואחרון חביב, גם אחרון וגם חביב, תושב זרועה, תלמיד מרחבים, הראל יהודה כהן, 31 נקודות. סבב השאלות הראשון, אנחנו נצפה תחילה במערכוני פנטומימה לפני שניגש לשאלות עצמן. אנחנו מזמינים אל הבימה את הפנטומימאי עופר גורן. מה שטוב אצל הפנטומימאי זה שאני במיוחד נהנה מזה שאין לו שגיאות בעברית בזמן הפנטומימה. עופר גורן יציג לנו קטע ראשון על דוד וגוליית ואחר כך השאלות. מישהו, אתם רואים, מישהו הלבין את פניו ברבים. 33, כן. דוד וגוליית, עוד מעט המערכון ואחר כך השאלות. שאלה ראשונה תהיה שאלת שר החינוך והיא תוצג לרננה עטיה, תושבת שרשרת. דוד וגוליית.
שאלה ראשונה לרננה עטיה, תושבת שרשרת. רננה, עמדי בבקשה. עמדי לרגע, שנראה זהו, עכשיו שבי. עכשיו נשמיע לך את השאלה של כבוד שר החינוך, סגן אלוף במילואים יואב קיש. שואל השר, אחת מאיזו עיר היה גוליית הפלישתי? מגת. כן, ובאמצעות אילו כלי מלחמה ניצח דוד את גוליית? 5 אבנים וקליע. שופטנו, כמה נקודות לרננה עטיה? תחזרי על התשובה שנייה, לא שמעתי אותך, סליחה. 5 אבנים וקליע. מעולה, 12 נקודות, כל הכבוד. הודיה יקותיאלי, עמדי בבקשה, תושבת זמרת, אולפנת הלאומה, כיתה ט'. הודיה, ישי ציווה על דוד להביא לאחיו דברי מאכל, צייני לפחות דבר אחד. אפת הקלי ו10 לחם. נכון. ואיך שכנע דוד את שאול שהוא יכול לנצח את גוליית? כפי שהוא הרג בשדה את האריה ואת הדוב, שבעזרת השם כך הוא יוכל לנצח את גוליית הגיתי. אלופה, 12 נקודות. יש סרטון עכשיו, נכון? נראה לפני השאלה הבאה סרטון קצר בעניין הזה. זה השאלה, אז למה לא קרא לקרוא שאלת השאלה? היה כתוב, לא משנה. מה שנעשה? היה אמור לקרוא לו את השאלה, הוא היה אמור לקרוא לו את השאלה, לא קרא. מסופר על המלך דוד שכבש את מצודת ציון. אנחנו שואלים את אוריאל ביטון, תלמיד י"ב מישיבת בית יהודה, כפר מימון, תושב תושייה. מידי מי כבש דוד את מצודת ציון? מהיבוסי. ומה השם שנתן דוד למצודת ציון? עיר דוד. מצוין, 12 נקודות. סרטון, כן, סרטון. בבקשה. סרטון קצר על תולדות ירושלים. כאן דוד כובש את ירושלים, אחרי זה שלמה בנו בונה את בית המקדש. בית המקדש הראשון נחרב, בית המקדש השני עכשיו גם הוא נחרב. והתקדמנו לתקופה שלנו, היציאה מהחומות, משכנות שאננים, ימין משה, מלחמת העצמאות, כן, מלחמת ששת הימים, הרב גורן תוקע בשופר, ירושלים המאוחדת וירושלים בתפארתה ימינו אנו. עכשיו לוי שקלר מבית יהודה, תושב שובה. עמוד בבקשה לוי היקר. אנחנו קוראים על אדם שישב בירושלים ואכל תמיד על שולחן דוד המלך. מי האיש? מפיבושת בן יהונתן. ואיזו תכונה גופנית אפיינה אותו? הוא היה נכה. מעולה, 12 נקודות. גלעד בר כוכבא, ישיבת בית יהודה, תושב תושייה. אנחנו קוראים על אישה שניסתה לשכנע 2 נשים אחרות להיפרד ממנה. כך אמרה, יעש השם עמכם חסד כאשר עשיתם עם המתים ועמדי. מי האישה? דורי. לאן היו מועדות פניה? בית לחם. מצוין. 12 נקודות. אנחנו עוברים לשורה העליונה, מהצד הקרוב לקהל, אליה חדד, עמוד, תודה. ישיבת דרך חיים משעלבים, כיתה ט', תושב שובה. אנחנו קוראים על אדם שקיבל את הברכה ועשה חיל באפרתה וקרא שם בבית לחם. מי האיש? בעקבות בועז. איזה אירוע? בועז, בעקבות נישואיו עם רות המואביה.
מעולה, 12 נקודות. אנחנו עוברים אל המנוסה של דוד והנדודים מפני שאול. צורי גינסברג, עמוד בטובך. צורי, תלמיד כיתה ז', תושב סעד, תלמוד תורה שדות נגב. שאול ביקש את נפשו של דוד. מיכל, אשת דוד, סייעה לדוד להימלט. כיצד מילתה מיכל את דוד? דרך החלון. ואת מה השכיבה מיכל במיטת דוד כדי לחפות על בעלה? טרפים וכביריזים. מצוין, 12 נקודות. אני רואה שהחבר'ה קראו את הספר. מתניה צור אריה, עמוד. מתניה, ישיבת צביה, כרמי קטיף, כפר מימון. דוד לא הופיע לשולחן המלך ביום החודש. מה הייתה התגובה של שאול לכך שדוד לא בא ביום החודש הראשון? הוא אומר, אולי מקראו בלתי טהורו כי לא טהור, כלשון הפסוק, והוא כאילו, יכול להיות שדוד היום לא טהור ולכן לא יכול לבוא לאכול איתנו. איך הודיע יונתן לדוד ששאול אכן מבקש את נפשו? הוא ירה את החץ, שדוד הסתתר מאחורי הנגב, הוא הסתכל עם דוד לפני זה, שאם הוא ירה את החץ ואמר לנער, החץ ממך והלאה, זה אומר ששאול מבקש את נפשו, ואם החץ ממנו והנה, זה אומר ששאול לא מבקש את נפשו, ובאמת אחרי הסיפור ימי ארוחות החודש, הוא ירה את החץ ואמר לנער, החץ ממך והלאה, שזה אומר ששאול באמת מבקש את נפשו. הוא באמת קרא את הספר, 12 נקודות, אלוף. דוד זייד, כיתה ז', תקומה, תלמוד תורה שדות נגב. כמה אנשים לקח שאול איתו בחיפוש? 3,000. עוד פעם, לא שמעתי את התשובה? 3,000. כן, 3,000, יפה. לדוד ואנשיו הייתה הזדמנות להרוג את שאול. דוד סירב. ואיזה פעולה נקט דוד כדי להוכיח לשאול שהשם נתנו בידו? קראת את כנף מעילו. מצוין, 12 נקודות. שאלה אחרונה בסבב הזה, אראל יהודה כהן, תושב זרועה, ממרחבים. אחד ממלכי אומות העולם רצה לפגוע בכבודם של אנשי יבש גלעד, בכך שינקר כל עין ימין. מה שם המלך שביקש לפגוע בכבוד אנשי יבש גלעד? נחש העמוני. כן. נכון. מה שם המלך שנחלץ לעזרתם? שאול בן קיש. מעולה, 12 נקודות. איזה אלופים. לפני שנעבור אל השלב השני, הניסיון לימדנו שאתה אומר את התודות בסוף, אז אנשים לא כל כך סבלנים, ומגיע לתודות להישמע במצב שאנשים קשובים. אנחנו מודים לשר החינוך יואב קיש, לראש המועצה תמיר עידן, למנהל המתנ"ס יוני ממו, למתמודדים, למשפחות, ליוזמת האירוע לי כהן, לשופטים אביחי שלי אמונה כהן, לעדי חזן על העזרה בהפקה, לצוות החשיבה שהתגייס, תושבי שדות נגב, ירון סמימי, דקלה חדד, רפאל חדד, אבירם כהן ונועה קבלה. מפיק האירוע, יואב שלוסברג וצוותו, במיוחד ישראל גורן. צוות מחלקת נוער שדות נגב, עדי מגנהיים, נועה לוזון, אליאל קורבי ורכזי הנוער. צוות המתנ"ס, מועצת הנוער של שדות נגב, עינת לוי על תפאורת האולם, טל סגרון על צילום האירוע, וכל תושבי שדות נגב, במיוחד ותיקי היישוב. עברנו עכשיו לשלב השני. השלב השני נקרא המרוץ. אנחנו מציגים לכם שאלות שמיועדות לכולכם. בזו אחר זו 10 שאלות, כל שאלה 30 שניות ומתקדמים. לכל שאלה אנחנו נציג 4 תשובות אפשריות. אתם בלחצנים שלכם תחוו את התשובה לפי דעתכם. המחשב קולט את הכל. בסוף המרוץ של 10 השאלות אתם תוכלו לשמוע את הסיכום שהמחשב צבר מן השאלות שכולכם. תרגלתם את הדבר עם יואב. יואב, אתה רוצה להסביר להם בבקשה? שוב נוודא שכולם הבינו, אתם כמו שהסברנו לכם,
כל אחד יש את השלט שלו, ואתם תלחצו, יש לכם 30 שניות, אתם תראו את מספרי השלטים ברגע שנקן את השקופית הראשונה, 30 שניות לכל שאלה, כאשר אפשר לתקן את התשובה, המחשב קולט את התשובה האחרונה שלחצתם, ואין משמעות למי שלוחץ יותר מהר, אז דיברנו על זה. מי שרוצה לשאול משהו שלא ברור לפני שנתחיל, שהכל בסדר, הכל ברור? בסדר? יופי, בהצלחה לכולם. שאלה ראשונה, ממי פחד שאול במלחמה האחרונה נגד הפלישתים? ממי פחד שאול במלחמה האחרונה נגד הפלישתים? האם פחד מן המורים בקשת, כלומר היורים, ממטילי הכידון, מאחי גוליית או מנושאי הכלים? בבקשה. שאלה 2. מה הביטוי המופיע לגבי בני עלי? 1. הגדילו להרשיע. 2. חופרים מנג'זים. ג' הרבו אשמה. ד' בני בלי יעל. מה הביטוי שמופיע לגבי בני עלי? עוד 11 שניות. המספר מופיע בתחתית המסך משמאל. שאלה 3. יונתן הציע לדוד להיות א', שר צבא, להיות שר אלף, להיות נושא הכלים של דוד, או להיות למשנה למלך. מה הציע יונתן שהוא יהיה לדוד כאשר דוד יהיה מלך? שר צבא או שר אלף, נושא כלים או משנה למלך? שאלה הבאה, משל כבשת הרש, דוד חרץ את דינו של העשיר. כתוב, ואת הכבשה ישלם, איך כתוב ההמשך? ישלם כפל כפליים, ישלם מנה אחת אפיים, ג' ישלם 10 מונים, ד' ישלם 400. מה אתם אומרים? שאלה 5. כיצד נהיה מפיבושת לנכה? האם הוא נפל מרכבת הרים? האם הוא התגלגל במדרגות ביתו? אפשרות שלישית, האומנת הפילה את מפיבושת כאשר ברחה. שאלה רביעית, אולי הוא נפצע בקרב. מה אתם אומרים? שאלה 6. מידי איזה עם לקח דוד את מתג האמה? האם מידי עמון? אפשרות 2 מידי מואב? אפשרות 3 מידי פלישתים? אפשרות 4 מידי ארם? עוד 12 שניות. שאלה הבאה, מי אמר לדוד, השתחוויתי, אמצא חן בעיני אדוני המלך? האם אלה דברי אוריה החיתי? אולי דברי האישה התקועית? ג' מפיבושת אמר את הדבר לדוד, ואולי ציווה, צד י' ב' א', הוא שאמר.
שאלה 8 במרוץ. המספר הוא 200,000. 200,000 קשור למלחמת שאול במחמס, או מלחמת שאול בעמלק, אולי למלחמת שאול בעמון, או למלחמת דוד וגוליית. 200,000 קשור לאיזו מן המלחמות? א', שאול במחמס, ב', שאול בעמלק, ג', שאול בעמון, ד', מלחמת דוד וגוליית. זאת הייתה שאלה 8. אנחנו משמיעים את שאלה 9. גדעון נקרא בספר שמואל ב' בפי יואב בשם גדעון או ירובעל, ירובושת או ירבעם. איך נקרא גדעון בפי יואב בספר שמואל ב'? האפשרויות: גדעון, ירובעל, ירובושת או ירבעם. עשר. מה המדבר הראשון שדוד שהה בו? מדבר פרן, מדבר מעון, מדבר זיף, אולי מדבר עין גדי. המדבר הראשון מן המדבריות שדוד שהה בהם, פרן או מעון, זיף או עין גדי. עד כאן המרוץ. שמענו 10 שאלות בזק, והמחשב קלט את מה שאתם סימנתם. עוד מעט אנחנו נודיע את התוצאות. עכשיו אנחנו שבים אל הקהל כדי לחשוף עוד משבצות מן התצריף. אנחנו מדברים על אתר בארצנו שקשור לעניין תנכי. חשפנו עוד 2 משבצות. אני מבקש לראות עוד 2 משבצות. מה אתם אומרים? נבקש עוד 2 משבצות. טוב, אנחנו מוכנים ששלושת הראשונים שיגיעו לבמה ישמיעו את דעתם. מה הדבר שאנחנו רואים בחלקי התמונה שנחשפו? 3 ראשונים. אנחנו שמחים שהחבר'ה פה לא רצים. רגע, זהו, 3. בואי אלינו. 3 הראשונים, אתה רביעי, אתה תוכל לבוא בסיבוב הבא. בואי, את הראשונה. מה את חושבת שאנחנו רואים? עיר דוד. בואי, דברי לכאן. קול רב. עיר דוד. עיר דוד, תשובה יפה, אבל זו לא התמונה המתאימה. זהו? גם אתה חשבת ככה? טוב. אז תודה רבה לכם. אנחנו נחשוף עוד 2 משבצות, בבקשה. 3 ראשונים שיגיעו. עוד 2 משבצות. מגדל דוד. לא. מדבר עין גדי. לא. אבל השמיים באמת כמו מדבר עין גדי. עוד 2 משבצות נחשוף. כבר היית? יד אבשלום. תדבר. יד אבשלום. יד אבשלום זה. טוב, נחשוף עוד 2. אני מודה שזה קשה. בוא חביבי. בוא.
לא, רק הוא צריך לדבר. בוא, דבר. אנחנו מוכנים עדיין לראות אנשים שירהיבו עוז להגיד מה אנחנו רואים. קצת את התשובה. קול רם בבקשה. לוי שמואל. יפה מאוד. שמה, איך נבי סמואל קשור לתנ"ך? לא יודע, חבר שלי אבל. בסדר, אבל זו תשובה נכונה. קודם כל, אתה ילד חכם שאתה בוחר חברים טובים. זאת התמונה שאנחנו רואים, קבר שמואל הנביא, או כמו שקוראים לו בערבית נבי סמואל. אני רוצה להגיד לכם משהו, תודה רבה לך. מה שמך? רגע, בוא תגיד לנו מה שמך בקול רם. נריה. יש לך שם משפחה? כן. נריה חדד. חדד. חזן? חדד. האות האחרונה נון, נכון? חזן. חדד. חדד? יפה. רגע, איפה אתה גר? בזמרת. לא בזמרת, בזמרת. העבירו את זה, יפה. ואיפה אתה לומד? בנועם מורות. מה? נועם מורות. לא אמרו לך? בנתיבות. טוב, תודה. מחיאות כפיים על התשובה הנכונה. שימו חברים, האתר הזה, נבי סמואל, היה מוקד של קרבות עזים בינינו לבין הצבא הירדני במלחמת השחרור. איפה היו הפלסטינאים? לא היה דבר כזה. זה היה בינינו לבין צבא הירדן, וזה עבר מיד ליד. זה על יד היישוב שנקרא היום הר אדר, ויש שם אתר הנצחה לחטיבת הראל, בפיקודו של אורי בן ארי. בסוף מלחמת השחרור לא הצלחנו לכבוש את המקום הזה. עברו 19 שנה, ואורי בן ארי בעצמו, כמפקד חטיבה במילואים, הצליח לשחרר את האתר הזה. אני ממליץ מאוד לבוא ולראות כמה יפה מדינת ישראל מנציחה במקום הזה את קברו של שמואל הנביא. ממש יפה. כותבים בנבטן נבי סמואל. עכשיו... תקרא לזמר. טוב, אנחנו נחזיר עכשיו את ראם אדמוני לשיר לנו את השיר רצוף האהבה. בבקשה. תוכו רצוף האהבה. חוסך שבטו מבלי לחסוך את אהבתו, מושיט את שרביטו לכל הפושט ידו. אין לו מרעלי מעל צאן מרעיתו, גם כשאנו שברי כלים עודנו כלי חמדתו. תוכו רצוף אהבה, רצוף אהבה, ביתו צפוף לרווחה, צפוף לרווחה, ממציא לנו מחילה, לא רק בשעת הנעילה, לך דומיה תהילה. ידיו רב לו ואין ראשית לראשיתו, גם השירה כחולה היה מרק מקצת שבחו. לפנים משורת הדין מנהיג את עולמו, ומלפני המלאכים דורש בשלום עמו. תוכו רצוף אהבה, רצוף אהבה, ביתו צפוף לראות
צפוף לרווחה, ממציא לנו מחילה, לא רק בשעת הנעילה, לך דומיה תהילה. עתידו לתת פר תחת אפר, שמן ששון תחת תבל, מרתה תהילה תחת החקרה. תודה רבה לך, ידידנו המדמוני. המטמוני אפשר גם, המטמון גם. התשובות הנכונות על המרוץ, ואחר כך נודיע את הניקוד. בשאלה הראשונה שאלנו, ממי פחד שאול במלחמה האחרונה נגד הפלישתים בגלבוע? הוא פחד מהקשתים, היורים בקשת, המורים בקשת. שאלנו מה הביטוי שמופיע לגבי בני עלי? כתוב שהם בלי יעל, יעל זה בלי תועלת. יונתן הציע לדוד להיות המשנה למלך, כאשר דוד יהיה מלך. משל כבשת הרש, דוד חרץ את דינו של העשיר, 400 ישלם. כיצד נהיה מפיבושת נכה? האומנת הפילה אותו כאשר היא נמלטה. מידי איזה עם לקח דוד את מתג האמה? מידי פלישתים. מי אמר לדוד, אמצא חן בעיניך אדוני המלך? אלה דברי ציווה, צד י' ב' א'. המספר 200,000 קשור למלחמת שאול בעמלק. גדעון נקרא בספר שמואל ב' בשם ירובשת. והמדבר הראשון ששהה בו דוד המלך הוא מדבר זיף. אלה התשובות הנכונות למרוץ. ועכשיו יואב יציג את הניקוד. כפי שאפשר לראות, היה מאוד מותח, אבל מעל כל המתבלט פה צורי גינסברג שצבר את מלוא 20 נקודות. כל הכבוד לך. השאר עם 16 נקודות וככה כמו שאתם רואים, ובעקבות השלב הזה וכל הניקוד המצטבר עכשיו מי הם השישה שהפילו לשלב הבא? בבקשה. לפי הניקוד מן הנמוך אל הגבוה, ששת העולים, לוי שקלר 60 נקודות, גלעד בר כוכבא 60, אליה חדד 61, הודיה יקותיאלי 62, מתניה צור אריה 62, וצורי גרינסברג 64. אתם רואים את הכיסא שהעמדנו ליד שולחן המתמודדים. שם יושב עכשיו בכל פעם אחד שיצטרך להשיב על 5 שאלות המיועדות לו. בשלב הזה אנחנו מזמינים קודם את הודיה יקותיאלי, אולפנת אלומה מזמרת. שלום הודיה. אני חשבתי שתעני לי ואז אפשר יהיה לשמוע אותך. שלום. יופי. אנחנו צריכים שקט גמור עכשיו משום שהמתמודדים עונים לפעמים חלש והשופטים חייבים לשמוע אותם כדי להתקדם. אנחנו מאחלים לך הצלחה, יש לך 1:20. בבקשה. 1. מי נחשבה שיכורה? חנה. כן. 2. על מי כתוב? והאיש קשה ורע מעללים והוא כליבי.
נבל. ברזילי גלעדי. מי קלקל, קובי תני לי להשמיע את השאלה, את יודעת. מי קלקל את המלך בישיבתו במחניים כי איש גדול הוא מאוד? ברזילי גלעדי. 4. מי אמרה כי זקנתי מיות לאיש? נעמי. יופי, ושאלה אחרונה. מי הוא חגור מידו לבושו ועליו חגור חרב מצומדת על מותניו? יואב. מעולה. 20 נקודות, מעולה. איזה יופי, תמיר, לשמוע את הנוער שלך. יא בללי. עכשיו אנחנו מבקשים את לוי שקלר מבית יהודה, משובה. השנה הלך לעולמו האלוף ישעיהו גביש בגיל 100. הוא היה אלוף פיקוד הדרום בששת הימים, והוא שינה את שמו משקלר לגביש. אביו היה מתפלל איתנו בבית הכנסת בתל אביב, שקלר. אני זוכר שפעם הגיע האלוף גביש, ואבא שלו, האדון שקלר, זרח מאושר כשהילד האלוף הגיע לבית הכנסת. לוי היקר, יש לך 1:20, כמו להודיה, בהצלחה. 1. על מי נאמר משכמו ומעלה גבוה מכל העם? שאול. כן. מי אמרה? אל דעות השם ולא נתקנו עלילות? חנה. כן. מה בשלט תמר לאמנון? לביבות. כן. מה הביא דוד לשר האלף? לאט לאט יש לך עוד המון זמן, הרבה זמן. חריצי חלב. כן, בסדר. מה שם שר צבא הדדעזר? שאלה אחרונה, עוד הרבה זמן. שר הצבא של הדדעזר, מה שמו? תגיד משהו, יש לך 1/4. שר צבא הדדעזר. זה שם, אני לא שמעתי עוד מישהו שנקרא ככה. התשובה היא שובח. שובח. תודה רבה לך לוי היקר. נבקש את גלעד בר כוכבא, תושייה, בית יהודה כפר מימון. 16 נקודות, כן, לוי. שלום לך גלעד היקר. תענה כדי שיבדוק את המיקרופון. שלום. יפה, זו תשובה נכונה, אבל אתה לא מקבל על זה נקודות. גלעד, בהצלחה. כיצד נקרא הילד שנולד לבועז ורות? עובד. כן. מתי התחבא העם במערות ובחבכים ובסלעים? במלחמת שאול בפלישתים. כן, נכון. העברים והפסחים קשורים למה? כיבוש ירושלים. על מה נאמר? לוטה בסמלה אחרי האפוד? החרב של גוליית. מי היה מספר עבדי ציווה? שאלה אחרונה. יש לך 50 שניות. ציווה, נערו של שאול. מי היה מספר עבדיו? עשרה. תשובה נכונה 20. 16 נקודות. אליה חדד בבקשה, משובה, ישיבת דרך חיים שעלבין. אנחנו מבקשים בקהל לשמור על השקט ולא לגלות תשובות, לא לצעוק תשובות בכלל. תנו למתמודדים, הם באמת ברמה מאוד גבוהה, צריכים את הריכוז, לא להפריע, לא לצעוק שום תשובה בבקשה. שלום. שלום וברכה. בהצלחה. תודה.
על מי נאמר? רק שפתיה נעות וקולה לא יישמע. חנה. על מי נאמר? מן נשרים קלו מאריות גברו. שאול ויונתן. מאיזו מתכת עשוי שריון גוליית. נחושת. למי נאמר? נפלה נעה ביד השם. גד הנביא. מי? גד הנביא. כן, כן, בסדר. ושאלה האחרונה. כי נסגר לבוא בעיר דלתיים ובריח. מה שם העיר? קהילה. $20 נקודות. צורי בבקשה, צורי גינסברג. תלמוד תורה שדות נגב, תושב סעד. צורי בהצלחה. תודה. מה שם יועצו של דוד שגר בגילו? אחיתופל. כן. אילו הרים קילל דוד? גלבוע. הגלבוע. היכן גר אלקנה? הרמתיים צופים. כן. מי הוא בן נעבת יונתן. המרדות? שאלה אחרונה. כמה אנשים לא עברו את נחל הבשור? זה המרדף של דוד אחרי העמלקי. 200. אחרון חביב, מתניה צור אריה, תושייה, ישיבת צביה, כרמי קטיף. שלום מתניה. אהלן. באיזה שפה הוא דיבר? שלום. לרגע חשבתי שהמנחה את החידון ברמאללה. מתניה יקר בהצלחה. מי ראתה את דוד מפזז ומחרקר לפני השם? מיכל אשתו. מי אמר, אכן שר מר המוות? אגג לשמואל. מה שם בעלה הראשון של רות? קיליון? לא. לא, כתוב, אותו מביא אשת מחלוד, מה שכתוב כך. טוב, נמשיך. מי ביקש? והיה השם לדיין ושפט ביני וביניך. מישהו רוצה לעבור זה עכשיו? לעבור. מה שם בנו מיכה, של עם א'. מפיבושת? שאלה האחרונה שנשארה לך. מישהו אמר, והיה השם לדיין ושפט ביני וביניך. ננסה את השאלה האחרונה, בנו של מפיבושת. הוא ענה. אמר? מיכה, כן. אז זהו, זאת האחרונה, דבר. מי אמר את זה? כן, מי אמר? תגיד משהו. טוב, דוד, השם אחר. דוד, אמרת דוד, יופי. 16 נקודות. החזקת אותנו במתח. ועכשיו אנחנו מגיעים אל השאלה הזהה, שאלת ראש המועצה. אנא, בבקשה, תמיר עידן. אני ראיתי מדבריך שאתה שד בחומר. לא כל כך. לפני שנשאלת שאלה, יש שאלה שאני מתחבט איתה עם הרב קצין כבר איזה שבוע. דיברתם מקודם על זה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, תעלה למעלה בבקשה, אבל מה אומר לו, תסתכל מסביב. הוא מסתכל סביב, לכאורה בתוך ארץ ישראל, כי... אז נכנס או לא נכנס? אז מי שיהיה לו תשובה לתת לי אחרי זה, גם יואב, גם אתה יכול, יואב סלוטברג. אדוני השופט, אדוני השופט, יש לך תשובה לשאלה הזו? תראה, הוא לא הקשיב. אתה רואה אבשלום, אמרתי לך, הוא לא מקשיב. בסדר, אין מה לעשות. אני פה מנצח על כל מה שקורה, אז אני לא תמיד... אז מי שיהיה לו רעיון לתשובה לשאלה הזאת, אנחנו נשמח. בסדר, אני מלא איתך אחר כך. אמרתי שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, תעלה, נכון? ותסתכל סביב, ותראה את הארץ. אם הוא מסתכל סביב, לכאורה בתוך המדינה נמצא, בתוך הארץ. אז הוא היה או לא היה? לא, הוא היה שם בצד השני, הוא היה... איך אבל הוא מסתכל סביב, הוא אומר להסתכל לכל צפון הדרום, המזרח מערבה, ותראה את הארץ, אז הוא נמצא בתוכה, הוא לא יכול להיות בחוץ. לא חייב תשובה עכשיו, אתם יכולים... הוא אומר
גם ואת הגלעד עד דן, זאת גם אפשר הרבה. אז בבקשה, מי שיכול אחרי זה לעזור לי עם זה, אז בבקשה. ולא להגיד לי נבואה, בסדר? כי אם הנבואה לא צריך לעלות להר, הוא יכול לשבת במיטה ולעשות את זה במיטה, בסדר? ספר הספרים מעלה על נס את מנהיגי העם היהודי, שהצליחו באומץ ובעוז רוח להנהיג את העם. גם בהיותנו מעטים מול רבים, הם היו נכונים לעמוד על נפשם ולהילחם בעד עמם ובעד ארצם. רוח הגבורה מלווה אותנו גם היום עם תקומת העם היהודי, ושובנו לארצנו לאחר כמעט 2000 שנה. הפסוקים שלפניכם עוסקים בגבורה ועוז רוח. בשאלה 6 סעיפים. תשובה נכונה על כל סעיף תזכה ב2 נקודות, בסך הכל ניתן לצבור בשלב זה 12 נקודות. שאלה ראשונה. על מי נאמר, ולנעמי מודע לאישה איש גיבור חיל? מי הוא גיבור החיל? שאלה שנייה, מי אמר? כי גיבורים המה ומראי נפש המה, כדוב שקול בשדה. שאלה שלישית, על מי נאמר? ויקומו כל איש חיל, וילכו כל הלילה, ויקחו. שאלה רביעית, על מי נאמר? וילכו עמו החיל אשר נגע אלוקים בליבם, עם מי הלכו. שאלה חמישית, על מי נאמר? וגיבור חיל ואיש מלחמה, ונבון דבר ואיש תואר, והשם עמו. שאלה שישית, על מי נאמר? ידיך לא אסורות ורגליך לא לנחושתיים הוגשו. בהצלחה. תודה רבה לראש המועצה. נצפה עכשיו בסרטון, ואחר כך נדע מי ומי המנצחים. הנה הסרטון. לא שומעים. רגע, נפל את זה ממני, עזוב. אני אוהב מאוד תנ"ך, גם חידון, גם פרס וגם תנ"ך, אז באתי. אני אוהב ללמוד תנ"ך, לומד הרבה. אמא שלי הציעה לי, אמרה לי שיש לך זיכרון טוב, תנסה. אז ניסיתי. הוא ממש מותח ומעניין, והסיפורים, זה ממש כיף. רציתי לראות את האתגר הזה של החידון תנ"ך. כשהחידון תנ"ך הגיע למועצה ממש שמחתי, ישר אח שלי הגדול שלח לי את הפרסום כי הוא יודע שאני ממש אוהבת את זה. אז כאילו שמעתי שהשנה עושים בכל המועצה, וטוב שהמועצה שלנו מבינה שיש בזה ערך חשוב בלימוד תנ"ך ומוכנה להשקיע בזה. הייתי רוצה שהחידון יהיה מסורת שזה ימשיך להיות במועצה. תודה רבה לכל מי שארגן את החידון, זו הזדמנות טובה ללמוד תנ"ך. מקווים לזכור את העבר שלנו ובעזרת השם גם לבנות ככה את העתיד שלנו. אני מתחבר מאוד לדמות יונתן, הבן של שאול, כי הוא כזה בן אדם שאוהב את דוד והוא חבר טוב. דוד המלך, בגלל שלמרות כל הקשיים, בכל זאת הוא ממשיך ובסוף הוא נהיה מלך. אני אוהבת את דוד המלך בגלל שהוא תמיד יש לו עליות וירידות והוא אף פעם לא מוותר. הוא תמיד ממשיך להילחם גם בשביל העם שלו, גם בשביל אנשים שחשובים לו, וגם אם הוא חוטא אז הוא מודה בחטא שלו. התחברתי מאוד לדמות של רות, שעם כל הקשיים וכל המגרעות שבאות עם זה היא בחרה ללכת לארץ ישראל עם נעמי ולהתגייר. יונתן בן שאול, שמוכן להתמסר לדוד, למרות שהוא יודע שדוד הולך להיות היורש. אני ממליץ, אם אתה רוצה להיות בחידון תנ"ך, להשקיע הרבה וליהנות מזה גם. זה נראה בהתחלה קצת קשה, קצת מפחיד, אבל פשוט לכו על זה. תנסו, תלמדו פרק אחד, שמשהו תתחילו, אתם תראו איזה כיף זה ואתם תרוצו על זה, יאללה. כי תנ"ך זה מעניין, ושכדאי לאתגר את עצמך. אם אתה תלך ותנסה, רוב הסיכוי שתצליח אם אתה מאמין בעצמך. אני אומרת שממש כדאי ללמוד לזה, זו חוויה מטורפת, ושפשוט תסתכלו בעיקר על הסיפור, ילמדו את המקומות, ופשוט ידעו ליהנות מכל סיפור. ולהבין איך הסיפורים מתקשרים להיום, לא לחשוב על זה בתור סיפורים מהעבר. תלמד
תלמד את זה כמה שיותר, ולא רק בשביל החידון, גם בכללי. זה חלק מאיתנו, כאילו, ואם לא אנחנו שנלמד את התנ"ך. אני מרגיש לקראת הגמר הרבה לחץ, אבל נתמודד עם זה. אני טיפה בלחץ, אבל אני די שמח. עד עכשיו היה לי טוב מאוד, לקראת הגמר אני קצת חושש, אבל אני מקווה לעבור את המבחנים ואת החידון. אני קצת חושש מה יהיה, אבל בעזרת השם הכל יהיה טוב. קצת לחוץ, מתרגש, אבל בסדר, לא נורא. יעבור לי. אני קצת בלחץ, כי אני ממש מקווה שאני אצליח, אבל בסופו של דבר, גם אם לא, זה כיף והעיקר שאני מנסה. מקווה שבגמר אני אצליח, מתרגש קצת. אני חושב שיהיה טוב בגמר. התשובות לשאלה של כבוד ראש המועצה על גיבורי החיל שלנו. אחת, שאל תמיר עידן, על מי נאמר ולנעמי מודה לאישה איש גיבור חיל? התשובה היא על בועז. מי אמר כי גיבורים המה ומרי נפש המה כדוב שקול בשדה? אלה דברי חושי הערכי על דוד ועל אנשי דוד. על מי נאמר ויקומו כל איש חיל ויקחו כל הלילה? מדובר על אנשי יבש גלעד שהסירו את הגבייה של שאול וגביעות בניו בחומת בית שאן. שאלה הרביעית של ראש המועצה, על מי נאמר וילכו עמו החיל אשר נגע אלוהים בליבם? כך נאמר על שאול המלך. על מי נאמר וגיבור חיל ואיש מלחמה ונבון דבר ואיש תואר והשם עמו? כל התכונות האלה נאמרו בדוד. והסעיף האחרון בשאלה של ראש המועצה, תמיר עידן, על מי נאמר ידיך לא אסורות ורגליך לא לנחושתיים הוגשו? זה ההספד על אבנר. עד כאן השאלות, עד כאן התשובות. אנחנו ניגשים למעמד ההכתרה, אבל תחילה אנחנו ניתן את תעודות ההשתתפות לכל המתמודדים. נבקש לבמה את ראש המועצה, מר תמיר עידן, את מנהל המתנ"ס יוני ממו, את יוזמת האירוע לי כהן, מנהל אגף החינוך מוטי אדרי, את מוטי אדרי כמובן, שר החינוך של המועצה, מנהל המתנ"ס יוני ממו. רגע, בוא תגיד אתה, זה מכובד. מזמינים אותך אסי גם לעלות, את מוטי. זה לא סתם מוטי. ומרדכי יצא מלפני המלך והעיר שושן לה ושמחה. בבקשה רבותיי. אנחנו קודם כל ניגשים לתת את הפרסים על ההכתרה. לפי סדר ישיבתם. רננה עטיה בבקשה, אולפנת הלאומה שרשרת. עטיה דרך אגב, בתרגום לעברית, עטיה בתרגום לעברית זה נתניהו. זה פשוט, אתה זה נתן. הודיה יקותיאלי, אולפנת הלאומה גם היא מזמרת, רננה משרשרת. אוריאל ביטון מתושייה. לוי שקלר מיישובה, בית יהודה. גלעד בר כוכבא מתושייה, בית יהודה, כפר מימון. אלה גיבורנו שהקדיש את החופש הגדול ללמוד את ספר הספרים. אליה חדד
ישיבת דרך חיים שעלבים, שובה. צורי גינסברג, תלמוד תורה, שדות נגב, תושב סעד. מתניה צור אריה, ישיבת צביה, כרמי קטיף, תושייה. דוד זייד, תלמוד תורה, שדות נגב, תקומה, כיתה ז'. והראל יהודה כהן מזרוע, תלמיד מרחבים. עכשיו נזמין לבימה את מי שזיהה את המראה של קבר שמואל הנביא. נבי סמואל, גם הוא יקבל את שלו, ואז נוכל לגשת להכתרה. בהכתרה אנחנו מזמינים לבמה עם שלושת הראשונים, גם את בני המשפחה, אם יש פה סבתא סבא, קל וחומר שאנחנו שמחים. אפשר לגשת להכתרה אם כך, נכון? במקום השלישי, 92, 93, 94, זה הדירוג. אני יכול להגיד לכם שאילו היה סדר שאלות אחר, יכול להיות שהייתה הכתרה אחרת. ככה זה חידון. מקום שלישי, 92 נקודות. תושבת זמרת, אולפנת הלאומה, הודיה יקותיאלי. אמונה כהן, תגשי גם את להעניק לה. מקום שני, חידון התנ"ך, תשפ"ה, שדות נגב, 93 נקודות. ישיבת דרך חיים שעלבים, שובה, אליה חדד. זה הבן של רפאל חדד, זה הבן שלו? לא יודע. כן, כן. הנה, זה אבא שלו. במקום הראשון, 94 נקודות. צעיר המשתתפים, סעד, שדות נגב, צורי גינסברג. תודה רבה לכם שבאתם להיות איתנו בחגיגה הזאת. נחתום בשירת התקווה. רגע, עוד לא? מה? רגע, אורין, רגע, עוד רגע. לי? התקווה.